9. אחרי זה נמדוד למה שקיבלנו את הפיטנס, וזהו, וככה נרוץ 500 פעם. מה בסוף נחזיר? נחזיר בסוף את הפרט שהפיטנס שלו הוא היה הכי טוב מבין כל הפרטים לאורך כל הדורות. אוקיי, הפיטנס המקסימלי לאורך כל הדורות. אוקיי, אז עכשיו בואו נעבור כבר לתוצאות. אוקיי, בנינו את האלגוריתם, הרצנו אותו על איזשהו מופע של בעיה עם 48 פריטים, כמו שראינו אז, באמת זה הבעיה שהרצנו, וקיבלנו את הגרף הבא. אוקיי, ומה זה הגרף הבא? אז קודם כל נבין את הגרף, הציר ה-Y הוא הציר של הפיטנס, של הציון, הציר ה-X זה בעצם הציר של הדור, אוקיי? שככל שאנחנו מתקדמים יותר זה ההתקדמות של הדורות, והעקומות, יש לנו שני עקומות, הראשונה זה הפיטנס המקסימלי בכל דור, מדדנו, אנחנו בעצם לקחנו את הפיטנס של בין כל הפרטים שהיו באותו דור, לקחנו את הפרט עם הפיטנס המקסימלי, או את הציון שלו, וככה זה העקומה הזאת. העקומה השנייה הייתה, הפיטנס הממוצע בכל דור, זאת אומרת לקחנו בכל דור את הפיטנס, סכמנו את כל הפיטנסים, חילקנו בגודל האוכלוסייה, זה הפיטנס הממוצע וזה העקומה באמת הצהובה שנוצרה לנו פה. ואפשר לראות פה כמה דברים מעניינים. קודם כל אפשר לראות שזה לא משהו שהולך ועולה בצורה קבועה, אוקיי? בצורה מגמתית, שאנחנו כל הזמן רק הולכים ועולים. ולמה זה? זה בדיוק כמו שאמרנו, זה החלק הסטוכסטי, שיכול להיות שהיה לנו דור טוב, ופתאום היה איזה קרוס אובר ששיבש לנו את העניינים, ופגע לנו בטיב של האוכלוסייה שלנו, בפיטנס של האוכלוסייה, אבל זה בסדר, כי אנחנו מרשים, זה מה שאנחנו רוצים, אנחנו רוצים שהסטוכסטיות הזאת, כתקווה של איך שהאבולוציה בטבע עובדת, תביא בסופו של דבר למגמת עלייה, וזו התובנה השנייה שלנו, התובנה השנייה, שהמגמה כמו שאפשר לראות בפיטנס המקסימלי, או לראות אפילו בבירור, בפיטנס הממוצע, המגמה היא של עלייה ושל השתפרות, אוקיי? כשבסוף אנחנו לוקחים את הפיטנס המקסימלי שחזרנו מכל הדורות, אנחנו מקווים שהוא מהווה, בעצם הוא מחביא בתוכו, פתרון אופטימלי לבעיה. אוקיי? זה לא בהכרח אומר שהפתרון יהיה אופטימלי לבעיה, אבל כמו שאנחנו יכולים לראות ברוב המקרים, אוקיי? ואני יכול להגיד בוודאות על בעיית הגנב ספציפית, אנחנו אכן מקבלים את הפתרון האופטימלי. אוקיי, ותחשבו שזמן ההרצה של האלגוריתם הזה הוא לא באמת ארוך, אוקיי? אנחנו אפילו יכולים לשלוט בו, אנחנו יכולים להגדיר כמה דורות אנחנו רוצים, גדלי אוכלוסייה וכו'. אז בזמן יחסית לא ארוך, על בעיה יחסית גדולה ומורכבת, פתרנו באמצעות אלגוריתם אבולוציונית הבעיה, ומצאנו פתרון אופטימלי בזמן טוב, אוקיי? אז אנחנו יכולים להגיד שבעצם המנגנון הזה יש לו כוח, אוקיי? אז זה ככה התובנות מהבעיה הראשונה. מכאן נמשיך לבעיה השנייה, שהיא בעיית הסודוקו, שאנחנו כבר מכירים משכבר הימים, מה שנקרא. אז בעיית הסודוקו, יש לנו אוסף של מספרים שאנחנו מתחילים איתם, הרבה משבצות ריקות, ואנחנו צריכים למלא את הלוח ככה שבכל שורה, עמודה וקובייה, יהיה לנו את המספרים 1 עד 9, בלי חזרות, אוקיי? אז זה באמת הגדרה של הבעיה. עכשיו בואו נאפיין אלגוריתם אבולוציוני לבעיה. אז שוב אמרנו את האלגוריתם הגנרי אנחנו משאירים כמו שהוא, עכשיו אנחנו צריכים לתת את הפרמטרים, אחרי זה ניתן את הערכים ממש לניסוי, או גודל אוכלוסייה, דורות וכו', וזה באמת הפתרון שאנחנו בונים לבעיה. אז בואו נתחיל מהפרמטרים. הפרמטר הראשון הוא הייצוג, הוא בעצם מטריצה 9 על 9 של ערכים. מה אמרנו שוב פעם? נעצור רגע ונבין. אמרנו ייצוג זה פתרון אפשרי לבעיה, ואם הבעיה שלנו היא סודוקו, אז סודוקו מיוצג במטריצה. אז פתרון אפשרי לבעיה יהיה גם כן מטריצה 9 על 9 של ערכים. פרמטר הבא בתור הוא הפיטנס, ואיך נגדיר את הפיטנס להיות? נגיד שאם היינו אומרים שהפיטנס היה, אוקיי, אני לא רוצה להראות, ואם נגיד שהפיטנס היה שאנחנו לוקחים את המשבצת סודוקו, איזשהו הגרלה של מספרים בתוך המשבצת, ואנחנו אומרים, אם אתה פתרון לסודוקו, זאת אומרת שיש באמת המספרים 1 עד 9 בכל שורה עמודה וקובייה, אז הפיטנס שלך הוא מיליון. אוקיי? ואם אתה לא פתרון לסודוקו, הפיטנס שלך הוא יהיה 0. אז מה זה היה גורם? זה היה גורם שלא יכלנו לדעת אם אנחנו קרובים או רחוקים להיות פתרון אופטימלי. אוקיי? אז פתרון אופטימלי, הכוונה פה פתרון באמת לבעיה, פתרון המשבצת סודוקו מלאה כמו שצריך. אז זה לא פיטנס טוב. מה שאנחנו רוצה זה פיטנס שיגיד, שמע, אתה אחלה של פתרון, אבל אתה לא פתרון אופטימלי, אתה מאוד מאוד קרוב להיות. זאת אומרת, יש לך ממש מעט חזרות של מספרים, ולפתרון כזה ניתן ציון גבוה יותר, ולפתרון שממש מבולגן, ויש ממש רצפים, 4, 4, 4, זאת אומרת, יש לנו ממש חזרות גבוהות של מספרים, לזה ניתן ציון פחות טוב. אוקיי? אנחנו רוצים לתת ממש מין חם קר כזה, תחושה של כמה אתה קרוב להיות פתרון אופטימלי.
אז איך נגדיר פיטנס? נגיד ככה, עבור כל תא נספור כמה פעמים הוא מתנגש עם תאים אחרים, זאת אומרת כמה תאים אחרים יש עם אותו ערך כמו שלו, באותה שורה, באותה עמודה ובאותה קובייה, אוקיי? או ריבוע אנחנו קוראים לזה פה. וכל התנגשות כזאת אנחנו נוסיף לכנס שלו אחד, אוקיי? אז עבור כל תא אנחנו יכולים לקבל כנס של 3, כי הוא יכול להתנגש עם אותה שורה, עמודה וקובייה. זאת אומרת, 3 התנגשויות, 3 התנגשויות. וכמובן, הפיטנס המקסימלי יכול להיות 3 כפול מספר התאים, שזה, אם אנחנו נחשוב, 243. ומה שאנחנו מחפשים בסופו של דבר, זה סך ההתנגשויות שיהיה מינימלי, ואפילו 0. מה זה אומר שזה 0? זה אומר שאין שום התנגשות, זה אומר שפתרנו. אוקיי? זה מה שאנחנו מחפשים. מחפשים פיטנס שהוא יהיה מינימלי. בהתאם למה שהגדרנו. הסלקשן, אז כתוב פה רנק, אבל הכוונה זה כמו פיטנס פרופורשן, הטיפה שונה, שהוא טיפה יותר מתון, אפשר להרחיב על זה, אבל זה באמת משהו שהוא לא הכרחי, זה באמת כמו שנשתמש בפיטנס פרופורשן, אולי טיפה מנסה לשפר את זה. אוקיי? אז כרגע נתעלם מהעניין הזה של הרנק, אבל חשוב להבין שפיטנס פרופורשן סלקשן הוא לא המנגנון היחיד שעושה סלקשן, יש עוד דרכים, לעשות סלקשן ולבחור את ההורים שיעמידו צאצאים לדור הבא. הדבר הבא שאנחנו נגדיר זה סינגל פוינט, אוקיי? ומה זה סינגל פוינט? על מטריצה, אוקיי? אמרנו שמטריצה זה הייצוג שלנו של הפרט של האוכלוסייה. אנחנו פשוט לקחת את הארבע עמודות השמאליות של ההורי הראשון, החמש עמודות ימניות של ההורי השני, וההפך, אוקיי? אותו דבר, פשוט על מטריצה. איך נגדיר מיוטיישן? אז מיוטיישן נגדיר גם כאיזשהו שינוי תא במטריצה. אני אקח איזשהו תא במטריצה שהוא לא אותם ערכים התחלתיים, נכון? אמרנו שיש לנו ערכים התחלתיים בסודוקו. אקח איזשהו ערך שאנחנו מילינו, שהוא למשל ל-4, ונגריל מספר שהוא שונה מ-4, ונשנה אותו, אוקיי? וככה נעשה בעצם מיוטיישן על תא המטריצה. נחליף ערך של תא, בערך אחר. אז הנה מופע לבעיה. עכשיו בואו נמשיך. והפרמטר שלנו לניסוי, בעצם גודל האוכלוסייה שלנו יהיה 250, מספר דורות 5,000, כמו שיכולים לראות פה, אנחנו נותנים יותר כוח, אנחנו צריכים בשביל לפתור את סודוקו טיפה יותר כוח של האבולוציה, יותר אוכלוסייה, יותר דורות. נראה את זה תכף בגרפים, איך זה באמת בא לידי ביטוי. הסתברות לקרוסאובר פה היא 0.73, הסתברות למוטיישן היא 0.018. איך בחרנו את הערכים האלה? אז אני חייב להגיד שכשבזמנו פתרתי את הבעיה הזאת שבקורס שעשיתי, אז שיחקתי הרבה עם הפרמטרים ומצאתי שאלה הפרמטרים הטובים שנותנים לנו את הפתרון לבעיה בצורה האפקטיבית, הכי אפקטיבית, אוקיי? אני לא אומר שהם הדרך היחידה לפתור את הבעיה, אפשר לתת הרבה הסתברויות לקרוסאובר מיוטיישן והרבה גדלי אוכלוסיות או דורות וכולי, אבל זה הפרמטרים שאני מצאתי בשביל ככה להתמודד עם הבעיה בצורה הכי טובה. בסך הכל לכל הדבר הזה רצנו את הניסוי הזה 5 פעמים. זאת אומרת, 5 פעמים עשינו את אוכלוסייה התחלתית במשך כל הדורות וכו' וכו'. אז שוב פעם, בואו נזכר באלגוריתם האבולוציוני הגנרי. בעצם הגרלנו 250 משבצות סודוקו עם איזשהו מילוי התחלתי רנדומלי לחלוטין, אוקיי? מדדנו להם פיטנס, שבעצם זה היה מספר הכנסות לכל מטריצה כזאת באוכלוסייה שלנו. ובמשך 5,000 דורות, עשינו סלקשן, בחרנו את ההורים שיעמידו צאצאים לדור הבא, עשינו קרוסאובר על המטריצות, מיוטיישן, שינינו איזשהו ערך אקראי במטריצה, מדדנו להם פיטנס, וככה עשינו 5,000 דורות, בסוף החזרנו את המטריצה עם הפיטנס הנמוך ביותר, זאת אומרת, הטוב ביותר מכל הדורות זה המטריצה, הוא הפרט באוכלוסייה עם הפיטנס המינימלי. אוקיי, ואת כל זה רצנו 5 פעמים, זה המספר הניסויים 5 פעמים. מה התוצאות? אז אפשר לראות דבר ראשון שאם בבעת הגנב זה היה ככה עלייה הדרגתית, אז פה אפשר לראות הכיוון הוא למטה, זה יותר טוב. פה יש צניחה ממש מסיבית ב-500 דורות הראשונים, ולאט לאט צניחה שכאילו, זאת אומרת, זה הולך ומתמתן עם המשך הדורות. ויכולים לראות למה רצינו יותר דורות. אפשר לראות שאפילו יש התקדמות ממש עד ל-2000 ומשהו דורות. אוקיי? אז שימו לב, התחלנו בפתרונות רעים מאוד, כי זה באמת היה רנדומלי, ולרנדומליות אין שום, אנחנו לא נקבל שום תובנה מרנדומליות, אבל באמצעות המנגנון של האבולוציה, אפשר לראות שהלכנו והשתפרנו לאורך הדורות, עד שבניסוי מספר 2 שלנו, בדור מספר 950 בערך, הגענו לפיטנס 0. והכוונה היא שהגענו לפתרון לבעיה. אוקיי? אז אפשר לראות למה כדאי להריץ את זה כמה פעמים.
כי היה לנו ממש ארצות פה שאפשר לראות שהפיטנס התקבע ממש על איזה ערך, על 3 למשל, ולא הצלחנו באמצעות קרוסאובר, מיוטיישן, כמה שניסינו, לא הצלחנו להוציא את הפרטים שלנו מהפיטנס 3. זאת אומרת, ה-DNA שלהם מתכנס על איזושהי משבצת סודוקו, או סיה...